מה עצות הלכה למעשה שאדם יכול להתחבר עם המקום הזה שנקרא הכתר או דרכי הטעם, דרכי התמימות והפשיטות? אמרנו שהדבר הראשון, היסוד הראשון של דרכי התמימות והפשיטות זה לדעת את כוחה, את הכוח הגדול שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בתפילה. הדיבור שכל אחד מאיתנו מדבר עם הקדוש ברוך הוא, רוצים לדעת, זה הכלי נשק הכי חזק שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם היהודי. לכן יעקב אבינו אומר, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי. אז כתוב בתרגום, תרגום אונקולוס, אומר, מה זה בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי? בתפילתי ובקשתי. החרב האמיתית, הקשת האמיתית, הכלי מלחמה האמיתיים של עם ישראל, זה קודם כל לדעת את כוח התפילה. אם עם ישראל לא יודע את כוח התפילה, אז אני רוצה להגיד לכם, לא יעזרו גם אם יהיה לנו מיליון פצצות אטום. לא יעזור שום דבר. הקדוש ברוך הוא יודע, כשחס ושלום קורה משהו, אז הקדוש ברוך הוא יודע איך להסתדר. כדי להצליח הצלחה אמיתית, אנחנו צריכים לדעת את הכלי נשק האמיתיים. מה הכלי נשק האמיתיים של עם ישראל? שבכלל ובפרט, של כל אחד מאיתנו. אז הדבר הראשון זה לדעת את הכוח הגדול של התפילה. כי מדוע צריך לדעת את זה? מדוע צריך ללמוד את הנקודה הזאת? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, בספר צדקת הצדיק, אומר, התפילה הופכת את כל העולם. באמת, מה שמנהיג את העולם, מה שפועל הכי חזק בעולם, זה התפילה של האדם היהודי. אבל הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בדרך כזאת שהתפילה היא נקראת אלמא דאיטקסיא, העולם הנסתר. מה הכוונה העולם הנסתר? אנחנו מתפללים פה, אנחנו לא רואים מה אנחנו פועלים בדבר. הקדוש ברוך הוא מסתיר מאיתנו מה אנחנו פועלים פה. רק אדם שילך תקופה של כמה שבועות, כמה חודשים, והתפלל לדבר מסוים, משמיים יראו לו מה הוא פעל בדבר הזה. וגם מה שמראים לנו זה מעט שבמעט. אבל המעט הזה מספיק לנו להבין, להתחיל להבין ולהרגיש עד כמה תפילה זה דבר חזק. ברגע שאדם מבין את זה ומתחיל ללכת בדרך, זה נקרא בדרך של התפילה וההתבודדות, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, מובטח. ואני אומר גם דברים שראיתי אישית על עצמי ועל אחרים הרבה שנים, אדם שמתחיל ללכת בדרך של תפילה והתבודדות, כל החיים שלו השתנו. זה הכל רובה דרובה. של הצרות והבעיות שקורות לאדם בחיים, זה בגלל שהוא לא הולך בדרך התפילה וההתבודדות, רבנו אומר. ברגע שאדם הולך בדרך של תפילה והתבודדות, כל החיים שלו משתנים. רק מה? צריך סבלנות עד שרואים את זה. כי התפילה זה פועל מיד, באותו רגע שאדם מתחיל את זה, זה מיד פועל. אבל הדרך היא שהקדוש ברוך הוא מסתיר את זה מאיתנו. זה יש סיבות לקדוש ברוך הוא, למה? הוא לא מראה לנו מיד מה פועלת התפילה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, הוא אומר, אדם שנוהג כל יום לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להתפלל, להתבודד, רבי נתן אומר, האדם הזה נכנס תחת כנפי השכינה, ואין שום צער ומזיק שיכול להתקרב אליו. אדם, אי אפשר להזיק לאדם הזה. אבל אנחנו רואים שאדם מתבודד וקורא לו בעיות, הבעיות זה לטובתו ולתיקונו הנצחי. אבל בגלל שזה לטובתו, הקדוש ברוך הוא שולח לו את הדבר הזה. אבל ברגע שאדם הולך בדרך הזאת, אז הוא כבר שמור מהזיקים. דבר שהוא לא צריך לתיקון הנצחי שלו, לא יבוא עליו על האדם הזה. הקדוש ברוך הוא שומר עליו שמירה מיוחדת. וזה כוח מאוד מאוד גדול, הדבר הזה. אחד הדברים, זה לפני הגאולה, הכתוב בספרים הקדושים, זה כתוב הרבה, שאנחנו מכינים את עצמנו לקראת הגאולה. כל מה שקורה בעולם, בכלל עם ישראל, בכלל העולם, בפרטיות אצל כל אחד מאיתנו, הכל זה הכנה לגאולה. זה צריך לדעת, היום אנחנו לא, אנחנו רואים, העולם מתהפך, כל מה זה, כל המהפכות, כל מה שקורה היום, זה כי הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות את המשיח. הרבה דברים יש בזה. אז לא את הכל אנחנו יכולים להבין. אבל דבר אחד, יסוד אחד, מרכזי מאוד, בכל המאורעות אפשר לראות. הקדוש ברוך הוא מוביל אותנו שלב אחרי שלב, וזה רק ברחמים שזה נעשה בעדינות, זה נעשה לאט לאט. הקדוש ברוך הוא מוביל אותנו למצב שנקרא חסר אונים. הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצב שאנחנו כולם ירגישו שאנחנו חסרי אונים. זה כתוב כבר במשנה. זה כתוב במשנה בסוף מסכת סוטה, כתוב על הדור שלנו, עקבת דמשיחא, לפני הגאולה, פני הדור כפני הכלב, קלה קמה בחמותה ועוד, היוקר יאמיר. במה מסיים את המשנה הזאת, על התקופה הזאת? אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים.
עכשיו, מה זה קשור למשנה? משנה מתחילה, משנה לא מדברת מתפילה, משנה זה הלכות. אז ראיתי שמפרשים שואלים, מה פתאום עכשיו המשנה אומרת דיבורים של אמונה? המשנה זה הלכות. ההלכה, ההלכה, לעקבת הדמשיכה, לדור שלנו, זה ההלכה. אין לנו על מי לשנה לבינו שבשמיים. בסופו של דבר, כולנו נגיע למקום הזה. כל אדם, כל אדם, כי זה ההכנה לגאולה. מדוע? כי משיח בן דוד, זה כל העניין שלו, ודוד המלך הוא השורש של המשיח. לכן המשיח נקרא על שמו, בן דוד. אבל דוד המלך, כל העניין שלו, מה זה? כתוב בתהילים. תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה. אז פעם אחד הצדיקים אמר לי, דוד המלך לא אמר ואני מתפלל, ואני תפילה. באמת זה יותר עמוק. מה זה ואני תפילה? זה גם כשאני לא מתפלל אני מתפלל. כל הנפש שלי, כל המהות הפנימית שלי, זה העניין של התפילה. אז זה לפני הגאולה, אז הקדוש ברוך הוא מוליך את כל העולם לאט לאט, לאט לאט. זה כמו שלפני, אני זוכר את זה לפני 30-40 שנה, אז כל אחד בעם ישראל, כל אחד במדינת ישראל ירגיש בטוח, אני סומך. על מי אתה סומך? מה זאת אומרת? תראה איזה צבא ברוך השם יש לנו, איזה ראש ממשלה, איזה שר הביטחון, זה לא, אין כזה דבר. היום אדם אומר, בוא לא לדבר על הנושא הזה. לא, הוא אומר, אני לא רוצה עכשיו להתחיל להיכנס ללשון הרע, לכעסים, הקפדות, כי אם הייתי יכול לתפוס אותו, מישהו מהם ולהרביץ להם, הייתי עושה את זה. זה כמעט כולם מרגישים ככה. אבל באמת, למה? כל ההנהגה היא להביא אותנו למצב שלא נאמין, לא נפתח, לא יהיה לנו ביטחון באיזה כוח אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא. אפילו אם אדם מאמין בפצצות הטוב, זה לא שאנחנו, אנחנו מתפללים שהחיילים שלנו תמיד יצליחו מה שצריך. אבל מצד ההנהגה שהקדוש ברוך הוא ינהיג אותנו, הוא יביא אותנו למקום הזה להרגיש שאנחנו חסרי אונים, בכלליות ובפרטיות. היום גם בפרט, בחיים הפרטיים, הקדוש ברוך הוא מביא את האדם למקום כזה, במקום כזה, או שחס ושלום הוא רוצה להתאבד, או שהוא מבין שהוא חייב לתפוס את החבל של האמונה ולהיחס בו בכל הכוח. היום כמעט ואין דרך ממוצעת. או שאדם תופס את החבל של האמונה ויודע שאין עוד מלבדו, והקדוש ברוך הוא שומר עליי, ואם אני עובר מה שאני עובר, אז הכל זה תחת המלכות, תחת ההנהגה של השם, והכל לטובה. ואם אדם לא תופס את החבל של האמונה היום, אי אפשר, כמעט, זה מצב, זה הולך ומתקדם, שאדם מרגיש כמעט אין טעם לחיות בעולם הזה. אז אולי אפשר לחשוב על כל מיני שיטות, האנשים בורחים מהמציאות. אז היום יש עשבים, כדורים, פטריות, רק לא לחיות במציאות. לא רוצה לחיות במציאות הזאת, לא יכול לסבול את המציאות. אז כל זה למדוע? כדי להביא אותנו בעצם למקום שאנחנו נבין. רבי נחמן מברסלב היה אומר, תפילה, יש מחלוקת, תפילה זה מצווה מהתורה, מצווה מדי רבנן, הרמב״ן. אתם יודעים מה שפסק רבי נחמן מברסלב? התפילה זה לא מצווה, זה המקל להליכה של האדם היהודי. אדם שרוצה ללכת, נכון בעולם הזה, כשאין לו רגליים, כשאנחנו צריכים תיקון הרגלין, אז קשה לנו ללכת ברוחניות. התפילה זה המקל להליכה. אדם יוצא תמיד, בברסלב תמיד היו אומרים, אתה יוצא לרחוב, אתה יודע מה מחכה לך, אתה יודע מה עובר עליך. תעמוד רגע אחד ליד הדלת, 45 שניות, תגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, אני הולך לעשות עכשיו איזו עסקה, אני הולך לקנות משהו, הולך לאיזה עניין, תשמור עליי בדרך, תהיה איתי, תעזור לי, שיש סייעתא דשמיא. כשאדם נוהג ללכת בדרך הזאת, אז זה אומר רבי נתן, השכינה מתחילה לשרות על האדם. אדם ירגיש שיש עליו שמירה אחרת לגמרי, יש עליו השגחה אחרת. וכל המאורעות עכשיו שקורים בעולם, צריך לדעת, יש הרבה סיבות, אבל הסיבה הפנימית, השורש שלהם, זה להביא אותנו למקום הזה. להביא אותנו למקום הזה, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. זה דוחקים אותנו, דוחקים אותנו לפינה הזאת. אז זה הנקודה הראשונה, זה היסוד הראשון של דרכי התם. אומר רבנו, בכמה תורות ולקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, אדם שהולך בדרך התפילה, אדם שהולך בדרך התפילה וההתבודדות, יזכה לאט לאט, אבל זה קורה, אדם מתחיל לקבל הבנות ושכל אחר לגמרי. גם לא ממידת החוכמה, שהחוכמה לא הייתה יכולה להשיג.
מדוע? כי התפילה פועלת בסוד הכתר, בסוד האור הגנוז, לא בסוד החוכמה. כשאדם לומד, אז הוא מנצל את היכולות שהקדוש ברוך הוא נתן לו להבין במקום מסוים. התפילה, הרבנו אומר, היא פועלת במקום יותר גבוה. כשאדם מתבודד, זה, רואים את זה, כשאדם מתבודד, לאט לאט, השכל שלו, כל העולם הפנימי שלו, כל ההבנה שלו, משתנית לגמרי. מדוע? כי הוא מקבל השפעה ביסוד הכתר. וזה היסוד הראשון של התם. זה הדבר הראשון שהתם ידע את הדבר הזה.